כל רמת השרון. כל רמת השרון. כל רמת השרון. 103.6 FM. רק דברים טובים. עורכת ומגישה, בילי בזרליק. שלום לכם אנשים, אתם על רק דברים טובים, 103.6 ברדיו, ניתן להזין לנו גם מהאינטרנט, מדף הפייסבוק שלנו, 103.6, כל רמת השרון, ניתן להזין מהדף שלי, בילי בסרגליק בעברית, ניתן להזין מגוגל, אם אתם כותבים, נכון? 103.6, כל רמת השרון, תוכלו גם להזנה מהאינטרנט, וכמובן מהרדיו, בעצם אתם שומעים אותנו בארץ ובעולם, שלום למאזיננו גם בחול. והיום אנחנו הולכים, אני בילי בסרגליק, ולצידי על הטכני חנניה כהן, על ההפקה נעמה דואר, והיום אנחנו הולכים לדבר על נושא חשוב, שמטריד את כולכם, את כולם, איך עושים כסף, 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 תמיד, ובטח בתקופה כזו מאתגרת, שקשה למכור לאנשים, קשה לקדם את העסק, קשה לשכנע אנשים, כי גם להם אין כסף. איך בכל זאת מתגברים וצלוחים את כל המכשולים האלה? איתנו היום שני מומחים לנושא, זה מה שהם עושים, זה מה שהם עוסקים, והם בעצמם גם עושים הרבה כסף. לא רק מלמדים את זה וכתבו ספרים בנושא. אבל ויהיו עצות פרקטיות מבטיחה, הכינו את הסלולר לכתוב, או דף ועט, איפה שאתם נוח לכם, כדאי לכם להישאר איתנו כדי לקדם ולהתקדם ולהבין כל מיני דברים. כולם רוצים כסף, תמיד רוצים כסף, אבל נראה שהיום, בתקופה המאוד מאתגרת שאנחנו חווים, אנשים אפילו חוששים הרבה יותר מאשר הקורונה, הם חוששים הרבה יותר מהאין כסף, ממה יהיה בעתיד, באיך מקדמים את העסק, באיך מתקדמים, באיך בכלל מוכרים לבן אדם שלרוב האנשים כרגע אין, ואם אפשר לעשות שינוי, ואיך ניתן, כל השאלות האלה מטרידות אנשים, רבים רבים, אני, פניות רבות הגיעו אליי, בילי, תעשי תוכנית איך עושים כסף, והחלטתי לענות לבקשה, אז הנה אנחנו פה היום עם שני מומחים, אני בילי בסרגליק, לצידי על הטכני חנניה כהן, על ההפקה, נעמה דואר, ואנחנו יוצאים לדרך, הכינו את המחברות, הלפטופים, הסלולר, אתם שומעים אותנו בארץ ובעולם, בכל מקום, 103.6 ברדיו, וגם בפייסבוק ובאינטרנט, 103.6, חפשו גם בגוגל. אז בואו נתחיל עם עמרי כהן, שלום לך. שלום וברכה, בילי. שמחה לארח אותנו, אותך איתנו, ואני קצת אציג אותך כהלכה, אתה מנטור עסקי וכלכלי, אתה רק בן 30, אבל חיברת כבר ספר שנקרא איך לפרוש צעיר ועשיר, 33 שיעורים על כסף, שבזכותם הפכתי למיליונר לפני גיל 30. ובעצם אתה אומר, אני בן 30, אני כבר מיליונר, חלמתי על זה, הגשמתי את החלום, ויש לך גם דרכים לעשות את זה, ואתה גם מלמד ומלווה אנשים איך לעשות את זה. אז אני אפתח איתך בשאלה שהכי מסקרנת אותנו, עמרי. איך ניתן בתקופה כה מאתגרת, כה קשה, שכל כך הרבה עסקים נסגרים, שצריך למצוא לפעמים דרך חדשה, שאנשים מבועלים ומפוחדים אפילו איך לשלם שכר דירה ואיך לשלם את המשכנתא, ואיך הם מקדמים, איך אפשר לעשות בתקופה כזו לחוצה כסף? שאלה מצוינת, טוב לפתוח איתה, וזה מצוין. אני אחלק את התשובה שלי ברשותך לשתיים, כי התשובה הזו מתחלקת מצד אחד למה שנקרא מיינדסט, שזה בעצם דפוסי החשיבה, והמסגרת שדרכה אנחנו רואים את המשבר הזה שכרגע נקרא קורונה, ומצד שני, על הטקטיקה, על מה שאנחנו באמת יכולים לעשות כדי לעשות כסף והרבה, וגם כמה שיותר מהר ככל שאפשר. אז ברמת המיינדסט בואי נאמר שהקורונה הזו היא אולי נראית משבר, אבל אני אגלה לך סוד, אנשים עושים הרבה יותר כסף בזמן משבר מאשר בזמני שגרה. רק צריך לראות את ההזדמנויות הנכונות, ומיינדסט נכון בהחלט מאפשר לראות את ההזדמנויות הנכונות. ניתן לך דוגמה מאוד פשוטה, אנשים שעכשיו פוטרו מעבודתם,
זו הזדמנות מצוינת, אגב לא רק עכשיו אלא גם כל תקופת החלט, כל התקופה שהם היו בחופש בבית ולא הייתה עבודה, גם לא הייתה הכנסה כמובן, זו הייתה יכולה להיות תקופה מצוינת עבור אנשים לחשוב מחדש על הכיוון בחיים שלהם, למצוא את העיסוק הטוב יותר עבורם, כי לצערי מחקרים מראים שיותר מ-80% מהאנשים לא מרוצים מהעבודה שהם עושים בחיי היומיום, וזה אומר שבהחלט כדאי לחשוב על כיוונים חדשים. מה שלצערי יוצר אותם זה הרבה פחדים והרבה ספקות והרבה לבטים, שאין מה לעשות אלא להתגבר עליהם. ולכן קודם כל ברמת המיינד שצריך לראות את התקופה הזו כתקופה שיכולה להביא איתה הזדמנויות חדשות, ואולי אפילו טובות יותר מהמקום הנוכחי שבו כל בן אדם נמצא כרגע. ברמה הטקטית זה ממש תלוי במה בן אדם רוצה לעשות, כי יש בסך הכל 4 דרכים לעשות כסף, ואני בכוונה רוצה לפתוח עם זה, כי אני בטוח שגם את שומעת כל שני וחמישי על איזשהו ערוץ חדש או דרך חדשה לעשות כסף קל, מהיר, והדברים האלו הם טרנדים והם חולפים, וכמו שהם עולים על הגל ככה הם יורדים ממנו, וצריך להבין קודם כל את השורש של הדברים כדי לא ליפול בכל מיני תרמיות כאלו שהיחידים שעושים כסף זה אלה שמלמדים ולא אלה שלצערי רוכשים את הדברים האלו. וארבע הדרכים הן אלו. הדרך הראשונה היא קודם כל להיות שכיר. ברור לכולנו, להיות עובד בחברה מסוימת שבה אתה מקבל כסף עבור הזמן שאתה משקיע במקום העבודה. אתה יכול לעבוד יותר זמן ולקבל יותר כסף, אתה יכול לעבוד את אותה הכמות של הזמן, לשפר את הכישורים שלך, ובעצם לקבל יותר כסף פר שעה, וגם כך להגדיל את ההכנסה, אפשר להתקדם, לקבל הטבות מעבר לכסף, שורה תחתונה, אפשר להיות שכיר, לצמוח בארגון, ולקבל כסף עבור הזמן שלנו. הדרך השנייה היא להיות עצמאי, ואני בכוונה אומר עצמאי ולא בעל עסק, יש הבדל מהותי. להיות עצמאי זה אומר בעצם להיות בוס לעצמך, אבל בתכלס, כל העצמאים, ויש לא מעט כאלו במדינה, רק כמה מאות אלפים, הם עצמאים, הם לא באמת בעלי עסקים, וצר לי כל העצמאים שיפגעו אולי מזה שאני לא קורא להם בעלי עסקים, זו האמת, אני אוהב לקרוא להם בעלי עיסוקים, כי בפועל מה שיש להם זו עבודה, ממש כמו שכירים, רק שהם הבוסים של עצמם. הם עדיין מוכרים את הזמן שלהם עבור כסף. ברגע שהם מפסיקים למכור את הזמן שלהם עבור כסף, הכסף מפסיק לזרום. וזו עבודה לכל דבר ועניין, רק שהם הבוסים של עצמם, וגם סביר להניח שהם יותר קשוחים מהבוס שהיה להם קודם, אבל הם מעריכים את החופש, את היכולת לעשות מה שהם רוצים, מתי שהם רוצים, כמה שהם רוצים, ולכן הרבה מאוד אנשים בוחרים בדרך הזו, וזה בסדר בתור התחלה, אבל לצערי הרבה מאוד אנשים לא מתקדמים לדרך השלישית, והיא באמת להיות בעלי עסקים. להיות בעל עסק זה אומר שיש מערכת עסקית שעובדת בשבילך. אתה לא צריך להשקיע את הזמן, את המאמץ או את המעורבות שלך כדי שהמערכת הזו שמורכבת מנהלים, פרוצדורות ואנשים יעשו כסף עבורך, וכמה שזה נשמע קלישאתי, גם כשאתה ישן, גם כשאתה בחופשה. זו המהות של עסק מלכתחילה. בן אדם שרוצה להקים עסק ולא עבודה צריך לכוון לשם, צריך לבנות עסק שיודע לעשות את העבודה גם כשהוא לא נמצא שם. ואם אנחנו נחשוב על כל החברות שכולנו מכירים, אז אפשר כמובן להבין שאם המנכ״ל לא יהיה, או אם הבעלים של העסק לא יהיה, העסק ימשיך לעשות את העבודה בצורה מצוינת, כי כל עובד יודע מה תפקידו, לא צריך לנהל כל אחד עד לרמת הפרט, העסק ימשיך לרוץ גם כשהבעלים שלו בחופשה, ואם הוא לא רוצה בכלל לנהל את העסק, הוא גם יכול לשים מנכ״ל חיצוני שהוא ישלם לו יפה, והוא יעשה עבודה טובה בזמן שאותו בעלים עובר על החלום הבא שלו, או בוחר לחיות מחופשה לחופשה, כל אחד והחלומות האישיים שלו. אז זו הדרך השלישית. והדרך הרביעית, והטובה ביותר מבחינתי, מבין כל ארבעת הדרכים, היא להעביד את הכסף שלנו קשה. זה אומר להיות משקיעים, זה אומר להשקיע, לגרום לכסף שלנו לעבוד בשבילנו, במקום שאנחנו נעבוד בשבילו, אבל בשביל זה כמובן שצריך כסף. יש כמובן הרבה מאוד אפשרויות להשקעה, כולן תלויות בסכום, כולן תלויות בהרבה פרמטרים כמו הנזילות שבה אנחנו רוצים את הכסף, משך ההשקעה, רמת הסיכון וכדומה, אבל השורה התחתונה היא שכל אחד מאיתנו רוצה להגיע לחלום הנחשק הזה שנקרא הכנסה פסיבית, שמובילה אותנו לחופש כלכלי, והדרך להגיע לשם היא פשוט לחסוך, להשקיע, לצבור הרבה הכנסה פסיבית ולאט לאט להשתחרר מה... אוקיי, אז בוא נניח שבימים אלה בן אדם אומר, שמעתי את אומרי, נשמע לי רעיון טוב, אבל אין לי כסף להשקיע.
אין לי, יש לי אולי 5,000 שקל שאני יכול לשים, יש לי 2,000 שקל שאני יכול לשים, ואולי אין לי בכלל מה לשים. אז אתה יודע, כסף מביא כסף, אבל אין פה אפילו מה לשים. וזה מצבם של הרבה אנשים, אנשים שעוסקים היום בתיירות, באומנות, בתרבות, בהרצאות, במסעדנות, ועוד בשלל תחומים. אין להם בכלל עבודה, הם אוכלים את החסכונות, ואין להם אפילו מה להשקיע, ואם יש להם איזה 2,000 שקל, הם מעדיפים להשאיר את זה לשכר דירה, או לכל מיני דברים לאוכל. אז איך אנשים האלה יכולים לעשות את המספר 4 הזה, שזה להשקיע? נכון. צריך להבין קודם כל, שארבעת הדרכים האלו, הן לא איזשהו משהו שצריך לעשות במקביל. הדרך הרביעית היא מובנת מאליה לאנשים שכבר יש להם את הכסף. לכל האנשים שאין כסף, ואני אקצין ואומר, אמרת 2,000 שקלים, 5,000 שקלים, אני אקצין ואני אומר לך שגם בן אדם שיש לו 100,000 שקל או 200,000 שקל, אני לא הייתי אומר לו לחשוב על השקעות בכלל. כי כולנו יודעים שיש אפשרויות להשקיע, אבל בתכלס, התשואה שמקבלים על השקעות בסדרי גודל כאלו, הן מינוריות, הריבית אפסית, זה לא שווה בכלל. לכן לכל האנשים האלו, ובטח ובטח לאלו שמרוויחים, שלא מרוויחים ויש להם סכום קטן להשקעה, אז אלה לא אנשים. לא, אז אני רוצה את הפתרונות לאנשים שאין להם כסף, או שיש להם מעט, כי מי שיש לו כסף, שיסתדר בעצמו. נכון. לאלה הייתי אומר, תתמקדו בלהרוויח כסף. אוקיי. איך מרוויחים כסף? איך עושים את זה? נותנים ערך לאנשים אחרים שהם מוכנים לשלם עליו. מה זה ערך? זה אומר שלכל אחד מאיתנו יש דברים שאנחנו יודעים לעשות, יש יכולות, יש כישורים, יש פתרונות לבעיות שאנחנו יודעים לפתור, וכשאנחנו פותרים בעיות לאנשים, וזה הבסיס של כל הדבר הזה שנקרא כסף, פעם את יודעת, החלפנו עגבניות בכבשים, והיום אנחנו מחליפים פתרונות לבעיות של אנשים, זה אותו הדבר, אותה המערכת בצורה אחרת. ואם נסתכל על אנשים שכירים שאפילו איבדו את מקום העבודה שלהם, את מסכימה איתי שהם יודעים לעשות עבודה מסוימת? נכון, הייתה להם מסגרת, קראו לה עבודה כשכיר. הם יודעים לעשות עבודה, נכון? הם יכולים לעזור לאנשים. מה הבעיה להציע... העניין הוא לשווק את זה בצורה כזה שזה יביא מספיק עבודה, כי יש המון אנשים עם המון יכולות, באמת, המון המון, אני נחשפת להרבה מאוד אנשים, המון יכולות וגם טובות, אבל יש להם בעיה איך לשווק את זה. לחלוטין, בגלל זה צריך ללמוד את הדבר הזה, והכל ניתן ללמידה. אף אחד לא נולד בעל עסק, אף אחד לא נולד עצמאי, ואת יודעת מה, לשמחתנו בעולם של ימינו עם האינטרנט ויוטיוב ופייסבוק וכל הדברים, לא חסר ידע חינמי ברשת. אני בעצמי יש לי ערוץ יוטיוב שיש בו כבר כמעט 600 סרטונים, סרטון חדש עולה כל יום, את יודעת כמה ידע יש שם? רק אם אנשים ייקחו את הידע הזה ויודעת מה, ישקיעו עוד כמה מאות שקלים בכמה ספרים טובים, לפחות את נקודת הפתיחה תהיה להם. אוקיי, אז אני רוצה, בסדר. אבל אני מאתגרת אותך בכוונה, כי אני בעצם מדברת מקולם של הרבה מאוד אנשים. אנשים בתקופה הזאת הם בדיכאון. אחד במספר 5 ואחד ב-10 ואחד ב-7 ומאוד קשה כשבן אדם נטול אנרגיה, מאוד מודאג מהעתיד, יש לו מיליון דברים להרים את הדבר הזה, זה לא פשוט. אז איך בכל זאת אתה מציע, שבספרך יש 33 דרכים לעשות כסף, איך אתה מציע א' ברמה אחת להרים אנרגיה וכדי להניע לפעולה, ושתיים, בתכלס כמה שיטות שאתה כותב בספרך להגיד לנו, שיצא דרך אגב בהוצאת מדיה 10. אחלה. אז קודם כל אני אומר לגבי מה שאת מתארת, כי זה קשור למיינדסט. תראי, ברור שזה קשה, וברור שכשקשה לנו, עוד יותר קשה לנו פשוט לקום מהספה ולעשות משהו. ולכן אנחנו צריכים לגייס את כל הכוחות שיש בנו, בשביל לעשות גם את הפעולות הקטנות. את יודעת, יש שיטה מאוד מוכרת, נקראת ריפוי בעיסוק. כל המהות שלה זה להעסיק את עצמנו בדברים מסוימים, כדי שנשכח מהבעיות שלנו. והשיטה הזו, את יודעת כמה היא פופולרית, ואנחנו צריכים לחשוב על זה באותה צורה. אם קשה לנו לבד, אז צריך לבקש עזרה. והעזרה הזו לא חסרה במנטורים שנמצאים בחוץ, בווידאוים וסרטונים ודברים שבן אדם יכול לראות ולצלול לתוך הידע הזה עם אנשים שירימו אותו. לגמרי, אבל תן לי איזה שתי עצות פרקטיות ממך. איך בכל זאת להרים את... תן לי שתי עצות פרקטיות ממך, בלי ללכת לשום סרטון וידאו ולקרוא, אלא אני רוצה לתת למזינים שלי כבר שתי עצות פרקטיות, איך אפשר להרים את עצמנו?
אחד, קודם כל זה להיות בעשייה ולהתחיל מהצעדים הקטנים, כמה שהם נראים קטנים. אני יכול להגיד לך שמי שיקרא את הספר שלי לצורך העניין להצליח בגדול בעסק קטן, שזה הספר השני שכתבתי לגבי עסקים, יש שם תוכנית מאוד פשוטה, כמעט 70 פרקים, כל פרק מסתיים במשימה מאוד ספציפית, קטנה, קלה לעיכול, וזאת הדרך. אחרי הכל, את יודעת, אנחנו... אז בוא תיתן לי, בוא תיתן לי, בוא תיתן לי, תגיד לי בבקשה, אני רוצה לשמוע. צעד ראשון, מאוד פשוט. צעד ראשון הוא, בעיניי, אני מאמין שעסק הוא קודם כל צריך לשרת גם את האישיות שלנו, את החוזקות, את הדברים הטובים. הדרך לעשות את זה היא פשוט לחבר בין מה שאנחנו אוהבים למה שאנחנו מאוד מאוד טובים בו. לכן השלב הראשון הוא קודם כל להבין מה אני אוהב ובמה אני טוב. כדי להבין מה אני אוהב, אני יכול לשאול את עצמי מספר שאלות. למשל, מה הן הפעולות שאני עושה שגורמות לי להרגיש שהזמן אף? על מה אנשים מתייעצים איתי? בהרבה מאוד מקרים, מהם הנושאים שאני יודע עליהם יותר מרוב האנשים? כשאני קורא ספרים או רואה סרטונים, לאיזה נושאים אני נמשך? וכדומה, יש עוד הרבה שאלות שאפשר לשאול, אבל כל השאלות האלו הן סממן מובהק לגבי הדברים שאנחנו אוהבים, לגבי התשוקות שלנו. מהצד השני, אני צריך להבין במה אני טוב, ופה אני צריך לתחקר את עצמי אחורה. אני צריך לשאול את עצמי, אילו הצלחות היו לי בעבר, ומה עזר לי להגיע להצלחות האלו? וזה לא משנה אם מדובר בהצלחות בקריירה, הצלחות בתחום המשפחה, זה באמת לא משנה, כי היכולות שלנו הן אותן היכולות בכל תחומי החיים, ולכן צריך להבין מה הצלחתי בו בעבר, ומה עזר לי, מה בפועל הייתי טוב בו שקיבלתי עליו שבחים ופרגונים, אולי מהבוס, אולי מקולגות, אולי מגורמים אחרים. מה אני יודע לעשות בצורה ממש טובה, מה ממש קל לי ביחס לאנשים אחרים? ברגע שאני מוצא את הדברים האלו, אני יכול להתחיל לראות את המכנה המשותף שבין התשובות לשתי השאלות האלו. עכשיו, זה שאלות קשות. זה שאלות שאני יכול לומר לך שאני באופן אישי התחבטתי בהן זמן לא מעט. ואחרי הכל, אין מה לעשות. אנחנו יכולים לבוא ולבכות על כמה מר גורלנו ולהתבחין ולחפש את הפתרונות המהירים ואלו שיכניסו לנו כסף מהיר. לצערי, אין כאלו. ואם אגב יש אנשים שיגידו שיש כאלו, צריך להתרחק מהם. כנראה שמדובר במשהו שהוא כנראה לא חוקי. אבל אוקיי, בוא נלך לעצות של איך עושים את זה בתכלס. כאן זה היה הסוג של המיינדסט, אולי תיתן לנו בעצם את המיינדסט, מה אנחנו צריכים להגיד לעצמנו כדי שיהיה לנו יותר קל להניע. תראי, זה פחות מה אנחנו צריכים להגיד לעצמנו, כי אנחנו יכולים להגיד לעצמנו מה שאנחנו רוצים ושום דבר לא ישתנה, כי רק פעולות יוצרות את התוצאות בחיים שלנו. אז יש אנשים שיבואו... כן, אבל בשביל להניע לפעולה צריך לחשוב קודם, וצריך לקבל איזושהי תשוקה, ואז אפשר. אז אני רוצה לאתגר אותך ולהגיד לך שצריך לעשות בהתחלה בלי לחשוב. למה? כי אם אנחנו עושים משהו, אוטומטית אנחנו יוצרים מוטיבציה. הרבה אנשים נוטים לחשוב שהמוטיבציה תבוא, ואז יהיה לי את הכוח או את החשק לעשות משהו. אז הם רואים איזה סרטון שמדליק אותם עם מוזיקה טובה וכמה מילים מחממות את הלב, ואז פתאום יש להם מוטיבציה לחמש דקות קדימה, ובזה זה נגמר. זה לא עובד ככה. מוטיבציה, ומחקרים מגבים את מה שאני אומר, נוצרת כשאנחנו עושים דברים. את מכירה את זה שאת מתחילה לעשות משהו ופתאום את נשאבת אליו, ואת רואה שתכנת לעשות חמש דקות אבל פתאום חלפה לשעה? זה בדיוק הכוח של מוטיבציה. ואם בן אדם יבוא ויגיד, טוב, אני מתחיל לענות רק על שאלה אחת, על מה הם הדברים שאני חושב שעשיתי בעבר והם עזרו לי להצליח, ויגיד, זהו, אני עונה על השאלה הזו ובזה זה נגמר, זה קטן, זה קל לעיכול, זה חוק טבע שבו הוא יאפשר לנו לפחות... ואם אנשים עשו בעבר דברים, ואף פעם זה לא הצליח, וגם אם הצליח זה היה ממש בקטן, מינורי, או הצליח, אבל לא הביא להם כסף, ואנחנו בתוכנית הזאת מתרכזים בכסף, לא בהצלחה, לא באושר, לא בשום דבר, אלא בלעשות כסף פשוט, לעשות כסף. נכון, את יודעת מה, בואי נגמר סטארט-אפים, את יודעת כמה מצליחים מתוך 100? 10%? אחד. עכשיו תגידי לאותם סטארט-אפיסטים שהם לא עברו עסק אחד בחיים שלהם, אוי מסכן, לא הצלחת בעסק הראשון, זהו, אל תהיה יותר בעל עסק בחייך. זה חלק מהמיינדסט. האנשים צריכים להיות מוכנים להיכשל, אנשים צריכים להבין שאם לא ילך להם פעם אחת, לא נורא, הולכים לדבר הבא ועושים את זה שוב ושוב ושוב. היתרון היחיד שהביא אותי למה שאני ולהצלחה שלי היום, בגיל 30 וקצת, זה פשוט בגלל שהתחלתי בגיל צעיר.
התחלתי בגיל מאוד צעיר לשחק את המשחק הזה של הכסף. אז נכון, יש אנשים שיבואו ויגידו לי, תשמע, אתה היית מאוד צעיר, לא הייתה לך משפחה, לא היו לך מחויבויות, לא הייתה לך משכנתה על הראש, אני מבין אותם. אני לא אומר להם לעשות את מה שאני עשיתי, אני לא אומר להם לעבוד 18 שעות ביום כמו שאני עבדתי אז. אבל אני כן אומר להם, אז תשען שעה פחות. אז תראה פחות טלוויזיה. כי אחרי הכל, בינינו, אנשים, אם הם יהיו כנים עם עצמם, הם יראו שהם לא באמת מנצלים את הזמן שלהם בצורה הכי טובה, והם יראו שאם לא בא להם, אז הפתרון הקל הוא ללכת ולהדליק את הטלוויזיה, ולשבת ולרבות על הספה ולא לעשות שום דבר. כי הרבה פעמים, אתה יודע, זה דבר קורה לדבר. הרבה פעמים אנשים עושים ועושים במשך שנים, ולא מצליחים, וזה שובר אותם מבפנים, ואז גם האמונות שולחות מילדות, אם אתה לא תצליח, יש לך פוטנציאל, אתה לא מממש, עוד כמה דברים שההורים אמרו בדרך. ואנשים התקבעו שהם לא יכולים להצליח ומאוד מתקשים להזיז את הסריטה הזאת ואת ההטבעה הזאת מתוכם הלא כאלה. יש גם את זה, זה צד אחד, וגם יש הרבה פעמים מצבים, נניח אנשים אולי היו כן עם מוטיבציה, אבל נולדו ילדים ונהיה הרבה עומס והיה צריך להביא כסף, אז הם שמו בצד את החלומות ועושו במה שהם לא רוצים, רק להביא כסף, ואז הם התגרשו והם משלמים למזונות ו... כאילו המון המון, יש המון המון מהחיים, ועכשיו בתקופה הזאת בכלל עוד מלא דברים נוספו, אז איך אנחנו בתוך כל סק הדברים האלה יכולים בכל זאת לצלוח? תן לי איזה עצה ממש ממש טובה אחת עכשיו, אם אפשר. תראי, זה כאילו כמו פתרון קסם, לצערי אין פתרונות קסם. לצערי הפתרון הוא להרים את עצמנו גם כשקשה, ואם קשה לנו לבד, זה לשים את עצמנו בסביבה של אנשים שקשה להם, אבל ביחד יהיה לנו קל יותר. ואם יש אנשים שקשה להם, אני בטוח שיש להם עוד אנשים בסביבה שלהם שקשה, אבל יש להם את אותם חלומות. וכשיש אנשים שנמצאים באותה סביבה שהיא דוחפת, כי תכלס מה שמעכב אותנו זה הסביבה. את יודעת, אנחנו רואים את כולם מספרים על כמה קשה, ופתאום גם לנו קל יותר להתמסכן. גם לנו קל יותר להיות הקורבנות כשכולם קורבנות. זה מרגיש לנו בסדר. זה מרגיש לנו נוח, אבל זה לא החומר שעשויים ממנו האנשים המצליחים. ויודעת מה, בינינו, כאילו עם כמה שאני רוצה לבוא ולהגיד, הלוואי והאושר היה פתוח לכולם, הוא לא. הסטטיסטיקה מדברת בעד עצמה, 3% מהאנשים בעולם הם האנשים העשירים וכל השאר הם לא. אז למה רק 3%? מה המחקרים אומרים? מה אנחנו רק, מי שנצטרף אלינו עכשיו, אנחנו נמצאים עם עמרי כהן, מנטור עסקי וכלכלי, מדברים איתו איך אפשר לעשות כסף, איך אפשר לצלוח איתו. מה המחקרים האחרונים מראים שהיכולות של אנשים שכן עושים כסף, הדברים השכיחים, החוזרים על עצמם? את מדברת על הערוצים או שאת מדברת על היכולות האישיות? לא, לא, היכולות האישיות. איזה יכולות אישיות הם ממנפים או משתמשים? שלוש יכולות בלבד, נחישות, התמדה ולהט. להט שבעצם אומר שהם עושים את הדבר שהם אוהבים, כמו שהסברתי קודם לגבי התשוקה. נחישות שזה אומר שהם יודעים בדיוק לאיזו מטרה הם מכוונים, אבל מה שמשאיר אותם לגבי המטרה ומקנה להם את ההתמדה, זה הסיבות שבגללן הם עושים את מה שהם עושים ורוצים להגיע למטרה. את יודעת, אני שתף ברמה האישית. בגיל 16 אני קיבלתי את ההחלטה להיות מיליונר לפני גיל 30. זה היעד שאני הצבתי לעצמי. אבל המחשבה הזו חלפה בראשי כבר בגיל 13. והיא חלפה בראשי לא כי היה לי איזשהו חלום שנבע משום מקום. זה נבע ממחסור כלכלי. ההורים שלי ניסו לתת לי הכל, אבל עובדתית, לפי הנתונים, אנחנו היינו מתחת לקו העוני. אני חוויתי את המחסור, אני ראיתי מה יש לאנשים אחרים, אני חוויתי את הדברים הכואבים. ומכיוון שחוויתי אותם, זה נתן לי מוטיבציה אדירה לחפש פתרונות אחרים. עכשיו, יכולתי להתבחיר, נכון? אבל בחרתי ללכת לספרייה כי לא היו בסביבה שלי אנשים שידעו לתת לי פתרונות. הלכתי לספרייה והתחלתי לבלוע כל ספר שהיה לו בכותר, כסף, עושר, אנשים עשירים, מה שזה לא יהיה, שני ספרים כל שבוע. בילי, עד היום, 17 שנה, אני קורא שני ספרים כל שבוע, מעל 2,000 ספרים עד היום. תביני עד כמה רמת המחויבות הזו היא פשוט מטורפת. זו התשוקה, זו הנחישות שנדרשת מהאנשים שמצליחים ומגיעים להישגים מבית אופן. אוקיי, יש לי שאלה. נניח, אמרת שבן אדם מתחבר למה שהוא אוהב ומה שטוב בו. פה נניח שמה שהוא אוהב ומה שטוב בו לא מביא כסף. נניח, עיסוק בתקשורת. זה שליחות, זה המון המון דברים, זה לא מביא כסף, נניח... אני לא מסכים איתך, אוקיי. אני לא מסכים איתך. אוקיי. יש לי עוד כל מיני מקצועות להדגים לך. כל מקצוע,
בכל מקצוע. תראי, את מסכימה איתי שעכשיו לצורך העניין, אולי את ברדיו, את מרוויחה נגיד כשכירה, אני סתם נותן כדוגמה, כן? ואת מקבלת משכורת ואת אומרת, וואי, לא מספיק, אבל אין מה לעשות, אני בעולם התקשורת. ואת יכולה לבוא ולהגיד, רגע, יש דבר כזה שנקרא פודקאסט. אני יכולה לעשות דברים שהם מעבר, ואני אקבל על זה כסף רק מפרסומות, בלי קשר לחסויות שאת יכולה למכור, בלי קשר לזה שאת יכולה למכור לאנשים במה לקהל שיש לך, ולקבל על זה שכר, לקבל על זה תשלום. יש כל כך הרבה מודלים עסקיים, את יודעת כמה יוטיוברים, מיליונרים יש? זה מטורף, מה הם עושים? הם רק מצלמים סרטונים ונותנים ערך לאנשים. אני אגיד לך ברמה האישית, אני מכניס אלפי שקלים בכל חודש רק מהיוטיוב, ואני אפילו לא מכסה גרם ממה שהפוטנציאל של הערוץ הזה, זה פשוט עוד אחד מבין 16 מקורות ההכנסה שיש לי נכון להיום. אבל אני רוצה להגיד לך שהדרך היא מאוד קלה. היום בן אדם יכול לעשות כסף עם סמארטפון. זהו, הוא יכול להעלות תוכן, ואת יודעת מה? תסתכלי כמה תוכן בידורי יש ביוטיוב. אנשים עושים הרבה מאוד כסף מלגרום פשוט מאוד לאנשים אחרים להרגיש טוב יותר. מזה שהם נותנים להם מענה לזמן הפנוי שיש להם היום, יש כל כך הרבה דרכים באמת קלות לעשות כסף, אבל לא קלות ברמה של אני לא אעשה כלום והכסף יזרום. זה דורש עבודה, ולהיות יוטיובר זו עבודה בפני עצמה, או להיות בן אדם שיש לו פודקאסט מצליח, זו עבודה והיא לחלוטין במשרה מלאה, אבל זו הכנסה שהיא כמעט פסיבית, כל בן אדם יכול ליצור את ההכנסה הזו. גם בן אדם שהוא עכשיו שחקן, אז את מסכימה איתי שבזמן הזה הוא יכול אולי ללוות שחקנים צעירים ולתת להם תמיכה מקצועית ולהפוך את עצמו גם לסוג של יועץ ולא רק לחכות להצגה הבאה שאולי תחזור. אבל לא כל שחקן מתאים להיות יועץ, זה לא כמו שצלם גדול יכול ללמד אנשים צילום, כי אולי הוא לא עובר בעלי, אולי יש לו פחד קהל, אולי לא חסר, אתה יודע, הכבוד, אולי הוא פשוט שם כי הוא מורב להיכנס לדמויות, אבל מה זה לא בא לו להיות בדמות של עצמו? אתה יודע, זה לא כל אחד זה מתאים לו, לייעץ לאחרים, לתת לאחרים, לא כל אחד ורבלי, יש... נכון, אבל כל שחקן יכול למצוא את הדרך. אני רק נתתי כדוגמה מה אפשר לעשות, אבל לכל שחקן יש את הדרך. פשוט צריך להסתכל על הדברים האלה ולהבין מה עוד אני יכול לעשות. טוב. בן אדם ש... אוקיי, יש המון מה לדבר איתך, אולי נזמין אותך שוב, אבל יש לנו, כן. לפני סיום, איזה חלום עוד יש לך? החלום שלי הוא בכמה מילים מאוד פשוטות, להפוך את האושר זמין לכולם. זה משפט שחרוט לי בהרבה מקומות בסביבת החיים שלי, ואני לא מתיימר להפוך את כל העולם לעשירים, כי זה, כמו שהבנת, תלוי באנשים עצמם, אבל אני בהחלט מתיימר להפוך את האושר זמין לכולם. זה אומר שמבחינתי אני רוצה להנגיש לכמה שיותר אנשים את הדרך, את הפרקטיקה, ולאור העובדה אני, כמו שאמרתי, מעלה סרטון לערוץ שלי מדי יום, אפשר לראות את הפידבקים, רואים את התכלס, את העצות הפרקטיות, עושים דברים, רואים תוצאות, וכמו שאת מבינה, אני עושה את זה באהבה ובתשוקה גדולה. כן, אז תמשיך להצליח, ומחאת לך אהבה ושמחה ובריאות, כי את הכסף יש לך כבר. תודה שהיית איתנו, עמרי כהן. מנטור עסקי וכלכלי.